פה במציא דף עין ג', אנחנו מתחילים בסוף העמוד הקודם, תונו רבונו, המוליך חבילה ממקום למקום. הוא מוליך חבילה, רוצה להוליך אותה ממקום זול למקום יקר. מצאו חברו ואמר לו, תנה לי כאן במקום הזול, תן לי את החבילה, ואני אעלה לך כדרך שמעלין לך באותו מקום. אני אשלם לך פה כמו שמשלמים במקום היוקר. עכשיו, הוא לא משלם לו כרגע את הכסף, אלא הוא רוצה לזקוף את זה בחוב. אומר רש"י, בינתיים אעשה צורכי במעות עד זמן פלוני. אז לכאורה, זה נראה כמו ריבית, שהוא חייב לשלם לו, בעצם קיבל ממנו סחורה בזול. רק מכיוון שהוא מאפשר לו להשתמש בכסף, הוא מתחייב לשלם לו יותר. אז אנחנו אומרים ככה, אומרת הברייתא, ברשות מוכר מותר. אם כל זמן שהוא מוליך את החבילה לאותו מקום היוקר, זה עדיין באחריות של המוכר, אז זה נקרא שהוא לא קנה ממנו סחורה וחייב לו חוב כהלוואה, אלא הסחורה עוד לא נמכרה, היא עדיין ברשות המוכר, והוא הוליך ומחר את זה שם בשביל המוכר, אז מותר, כי אין כאן הלוואת ריבית. זה לא נראה ריבית. והסיבה שהוא עושה את זה, כנראה יש לו איזה טובה שהוא קונה משם בכסף הזה סחורה ומביא את זה לכאן. ומה פתאום הוא מוליך לו את זה לשם? אז אומרים תוספות, מדובר שהוא נותן לו איזה שכר טרחה על זה. הוצאות ועוד עמלה. אבל אם החבילה נשארת ברשות לוקח, זאת אומרת שזה נחשב שהוא כבר קנה את החבילה והוא כבר נתחייב חוב כספי. אז למה הוא מוכן יהיה לשלם יותר ממה שזה שווה פה? בגלל שמעריכים לו את הזמן, לכן עשו. המוליך פירות ממקום למקום. אז גם פה ממקום הזו למקום היוקר. מצאו חברו ואמר לו, תנם לי, ואני אעלה לך פירות שיש לי באותו מקום. שם באותו מקום איפה שזה יקר, יש לי שם פירות, אני אתן לך את זה שם. אם יש לו פירות באותו מקום זה מותר, כי בעצם באותו רגע הם החליפו שאה בשאה, זה לא הלוואת שאה תמורת שאה. ואם לאו עשו, כמה שהוא מלווה לו שאה כאן במקום זול והוא מחזיר לו שאה במקום יקר, וכשהוא יחזיר לו זה נראה ריבית. והחמרים, החמרים היו מוליכים תבואה ממקום למקום, קונים בזול במקום אחד, מוכרים אותה ביוקר במקום אחר. מעלים במקום היוקר כי במקום הזול ואינן חוששים. יש בעלי בתים שנותנים להם מקדמה, נותנים להם מקדמה על חיטים שהם יביאו. לאותם בעלי בתים, הסוחרים, החמרים האלה, מוכרים להם את זה למרות שהם גרים במקום שהתבואה יקרה, הם מוכרים להם את התבואה באותו מחיר שהם קונים את זה במקום הזול. זאת אומרת, הם לוקחים כסף מבעלי בתים במקום היוקר, נוסעים למקום הזול, קונים שם את התבואה, ומספקים אותה לבעלי הבתים בזול. לכאורה, היה שצריך לחשוש פה בשום ריבית. כיוון שהם קיבלו מהם כסף, הם מספקים להם תבואה יותר יקרה. אומרת הגמרא, מי טיימה, למה אין מה לחשוש לריבית? רב פופה אמר, ניחלו דמגללו טרה. נוח להם לבוא למקום שהם קונים את התבואה בזול, לבוא עם כסף. למה זה טוב? זה פותח להם את השערים. הספקים שם במקום הזול, שמוכרים את התבואה בזול, הם יראו שהם רגילים לקנות אצלהם. הם יפתחו לעצמם קו קניות כשהם באים לקנות, אז אם כן יש להם פה רווח. לכן, אף על פי שהחמרים לוקחים על עצמם אחריות, שהתבואה כאילו ברשותם, וגם הכסף ברשותם, כל מה שיקרה מיסו באחריות, הם כמו שומר כזה שקיבל לקנות בשביל בעל הבית, וקיבל על עצמו גם אחריות מיוחדת, כמו שואל. למה זה מותר? כי כיוון שיש תמורה
יש סיבה שהם מוכנים לקחת על זה אחריות, מעבר לזה שהם קיבלו כסף, זה כבר לא עושה את זה כריבית. רב אחר ברייל רבי כאמר, ניחלו דמוז לגבי. נוח להם, זה לא אכפת להם. למה? בוא נגיד שהם קונים את התבועה, המחיר הזול זה מחיר של 10 שקלים לקילו. הם באים לספק ואומרים לו, תראה, אנחנו כבר מכרנו את התבועה שאנחנו רוצים לקנות ממך, מכרנו אותה כבר ב10 שקלים. אז בוא תוריד לנו קצת במחיר, עוד קצת. אז הבעלים, הספק הזה יוריד להם. נמצא שימכור להם את זה ב8, אז הם ירוויחו קצת. אז יש להם פה רווח. תמורת הרווח הזה מוכנים לקחת אחריות על הכסף ועל הפירות, ולהיות שלוחים של אותם בעלי בתים. מהי בעיניי ובין התירוצים? היא כבעיניי הוא תג רחדת. סוחר חדש. לפי הטעם הראשון שהוא צריך שיפתחו לו שערים, אז שייך הטעם. לפי הטעם השני, שכשהוא בא לספק, אומר לו, כבר מכרתי את הסחורה הזאת ב10 שקלים, לא יאמינו לו. הוא חדש פה, מי מכיר אותו? מספר את הגמרא בסורה, אז לארבו, ארבו. בסורה היום מוכרים חיטה בזול, חיטה ביוקר. 4 חיטים בסלע אחד. בכפרי, שמה זה הולך בזול. אז לשיטה, שיטה, 6 שאים בזוז אחד. יוהיב רב זוזה לחמרי. רב היה נותן זוז כסף לחמרים. רב היה גר בסורה. אז היה נותן להם כסף מראש, לכו תקנו לי תבועה בכופרי. וקבילה ליונסה דאורחה. רב היה מקבל על עצמו את כל העונס שיקרה בדרך. זאת אומרת שהוא בכלל שליח לקנות לרב את התבועה. הוא לא לקח ממנו הלוואה. ואחר כך כשהם היו מחזירים את זה לפה, שקיל מיני הוא חמשה. היה לוקח מהם 5 בזוז. הם קנו ב6, נותנים לרב ב5. זאת אומרת, רב גם נתן להם להרוויח משהו. זאת אומרת, למה ונשקול שיטה? הרי במקרה כזה זה לא נראה ריבית. עונה הגמרא, אדם חשוב שיינה. רב היה אדם חשוב. הוא צריך להחמיר על עצמו קצת יותר. בואי מיני רב אסי מרב יוחנן. מהו לעשות בגרוטאות כן? לא בתבועה, אלא בשאר סחורה. גרוטאות, הכוונה גושים של זהב ושל כסף, שברים כאלה. או כל מיני מתכת, שמה? דווקא תבועה זה דבר שכל הזמן יש. כל הזמן מוכרים תבועה. אז אומרים, נוח להם שמגלו תרה, או שמוזילים להם את המחיר. אבל שאר סחורה שלא בדיוק פותח להם את השערים, כי פעם הם קונים סחורה מזה, פעם מזה, אז אולי לא. אומרת הגמרא, אמר לו, ביקש רבי שמואל ברבי יוסי לעשות כן בכלי פשטן, ולא הניחו רבי. היא כדאמרי ביקש רבי לעשות בגרוטאות כן, ולא הניחו רבי שמואל ברבי יוסי. אז בעצם רבי יוחנן פוסק שכל ההיתר הזה זה רק בתבועה. פרדיסה. מה זה פרדיסה? לבוא לכרם, אחרי שהפירות יצאו סמדר ובוסר, יודעים פחות או יותר את הכמות של הענבים שיצאו, והוא בא, והוא משלם להם מחיר קצת זול, כדי שבזמן הבציר ייתנו לו את כל הפירות, כל מה שיגדל בכרם. רב השר הוא שמואל שרי. רב השר, למה? כיוון דלקמי שב יתפי, בזמן הבציר זה יהיה שווה יותר, מתחה זה כי הגר נתר לי. זה נראה שתמורת ההלוואה שהוא מלווה לבעל הפרדס את הענבים, הוא אחר כך יספק לו אותם למרות שהם כבר יהיו יותר יקרים. ושמואל שרי, למה שמואל שרי? כיוון דהבי בה תיוה לא מחזה כי הגר נתר לי. תיוה, רשי אומר, כמו חרטה. זאת אומרת, כיוון שיכול להיות שהכרם הזה בסוף יתקלקל, ירד גשם, או ברד, או קרח, שקלקל את הפירות. אז אם כן, זה באמת עכשיו שווה זול. אז זה לא נראה שהוא מוזיל במחיר בגלל ההלוואה. אמר לו, אמר רב שימי בר חיה, הוא מודה רב בתור את הנפש פסידי. במקום שנוהגים לבצור את הכרם עם שברים שהולכים בין הכרמים, שמה באמת זה שווה זול. למה? כי כיוון שהשברים הולכים בכרם,
הם מזיקים לשורשים של העץ, הם מזיקים לפרדס. לכן בעצם מי שקונה מראש את הענבים, הוא יודע שעוד יכולים להיות הרבה נזקים, לכן הוא משלם פחות במחיר. אמר לו שמואל, הנאו דשבשה שיבשה. רש"י מסביר, בעלי בתים שמלווים תבואה להריסים לזרוע. יש לו הריס. הוא מכניס הריס לשדה, הריס אמור לטפל בשדה, ולקבל חצי, חצי מהגידול, מחצו, שליש, רביע, כפי מה שנהוג. ופה, האריס הזה בא לזרוע זרע, אין לו כסף לקנות את הזרעים. אז הוא בא ללוות מהבעל הבית של הקרקע, כמות של זרעונים, זרעים לזרוע. עכשיו, מה יקרה? קודם כל תגדל, אחר כך תגדל התבואה, אז דבר ראשון, האריס ישלם את החוב, ואחר כך יחלקו בשאר התבואה חצי חצי. אמר לו שמואל, לאנו דשבשה שיבשה. שהם היו לוקחים, הבעלי בתים האלה היו נותנים להריסים חיטים בהלוואה, ולוקחים אחר כך את זה בחזרה. לכאורה יש פה בעיה. אסור להלוות שאה בשאה. אולי עכשיו זה בזול ואחר כך זה יתייקר. אז מה שמואל אמר להם? הפוכו בארה. כאיך לכאן הלכו גופה לארה. תהפכו משהו בקרקע, אתה בעל הבית, תעשה איזה קניין בקרקע, ואז כאילו התבואה שתגדל פה, כבר עכשיו שייכת לך. והיא תגדל ברשותך. אבל היא לא, הב ילכו כהלוואה, ואסור להלוות שאו בשאו. אמר לו רוב אלהנו דמינטר בגה. היו כאלה שהיו שומרים על התבואה, כשהיא עדיין קמה, לפני שקצרו אותה. ואז קוצרים את השדה. בעל הבית עוד לא היה משלם לשומרים, היה מושך את הזמן, עד שמגיע הזמן, התבואה מגיעה לגורן, וכנראה מתחילים למכור קצת תבואה, אז הוא היה משלם להם. עכשיו, מה קורה? כיוון שהיו מושכים את הזמן, ומשלמים יותר מאוחר, היו מוסיפים להם קצת בתשלום. אומר להם רוב, ואם תעשו ככה זה בעיה של ריבית? זה בגלל זמן הנתירה, זמן ההמתנה של הכסף, מוסיפים? אז מה הפתרון? הפוכו בבית דרי. אתם השומרים שסיימתם את העבודה עם הקציר, תישארו שם קצת. תבואו מדי פעם להפוך בגורן, כאילו אתם עדיין פועלים. ואם כן, עוד לא הגיע זמן תשלום הסחירות. כי איך עד לא תשתלם סחירות דדחו, עד האיש עתה. כאילו לא גמרתם את העבודה עד אותו זמן שבאים לשלם לכם. כי יש כלל דסחירות אינה משתלמת אלא לבסוף. אם אני צריך להביא לפועל כסף, לא בגלל שזה חוב ישן, מותר לי להוסיף לו בתשלום. אז ממילא, כיוון שזה לא כחוב, אלא רק עכשיו נסתיימה העבודה, אפשר להוסיף לכם בתשלום. והאיש עתה עוזו לדקומוזי לגבייכו, זה שנותנים לכם תבואה בכמות יותר גדולה, כאילו נותנים לכם תבואה בזול, תמורת העבודה שלכם. אומרו לי רבונו לרוב, כאוכל מה ריבית? אתה הרוב ואוכל ריבית. למה? דכול העל משק להרבו ומסלקה להריס בניסה. כל העולם לוקחים מהריס ארבע סעים ומסלקים אותו בחודש ניסה. זאת אומרת, בחודש ניסה נורים לו צה מהקרקע ונותנים לו את חלקו ולוקחים ממנו ארבע. מר נתר לו עד יר ושקיל שיטה. אתה מחכה עם ההריס עד יר. אתה נותן לו קצת זמן, אתה לא מחייב אותו לשלם כבר בניסה, ואתה לוקח ממנו יותר מכולם, אתה לוקח ממנו שיטה. לכאורה, זה בגלל הזמן שאתה מרחיב לו, הוא משלם ריבית. אמר לו, אתם לא צודקים, בדיוק להפך, אתון כואב דיתו שלא כדין. אתם עושים שלא כדין, למה? התבואה שמגיעה בניסה, אני עוד לא בשלה עד הסוף. היא לא לגמרי מתמלאת. אם תשאיר אותה עוד חודש עד יער בשדה, היא תתמלא יותר. ואתם באים בניסיון וחותכים עם האריס, רוצים לסלק אותו. בעצם אתם מסלקים אותו לפני הזמן. לכן אתם יכולים לגבות ממנו רק מעט תשלום. אטון כואב דיטון שלא כדין. למה? אבל האריס משתעבד. עד שהתבואה תגמור להתבשל ולגדול עד הסוף.
יהיה אתון מסלקיתו לי בניסן, אתם מסלקים אותו מוקדם, מפסידיתו להו. אז אתם עושים לו נזק. מפסידיתו להו בכמה. לכן תיקחו ממנו רק ארבעה. אבל אנו נתן לו עד יער. אני ממתין עד יער עד שהתבואה תגדל יותר. אז אם כן מרווחנו לו בכמה, אני נותן לו להריס הרבה יותר רווח. במקרה כזה, בוודאי שהוא צריך לשלם לי שישה. רב מורי בר רחל. רש"י אומר, רב מורי היה בנה של רחל, ביתו של שמואל. ולמה הוא נקרא על שם אמו? כיוון שאביו היה איסור הגר, הוא בא על אמו, כשהוא עוד היה גוי, הוא שבע אותה בשבי. ואחר כך, אחרי שהתאברה, לפני שרב מורי נולד, אז הוא התגייר. אז בגלל כבודו, מכנים אותו על שם האמא שלו. רב מורי בר רחל נתן הלוואה לאיזה גוי. הוא לא שילם, או שהוא גורם. מיד עם ההלוואה, הוא לקח ממנו משכון את הבית שלו. משכן לי, ההוא נוכרי, ביתה. לקח ממנו את הבית. עכשיו, אצל הגוי, מה נהוג? שכשאני נותן הלוואה למישהו, אני לוקח לו את הבית ואני גר בו חינם עד שהוא בא ומשלם את החום. מה שאמרנו למעלה, משכנתא באתרא דמסלקא. טוב, אז רב מורי נכנס לבית כמשכון. הלך הגוי, הודר זבנה לרובה. הגוי, הבעלים, מכר את הבית לרובה. נטר תריסר ירחה שטה. הוא המתין 12 חודשים עד לשנה הבאה. שוק על הגר בייסה. הוא לקח את שכר הדירה שהוא צריך לשלם על השנה הבאה. עמתו לי לרובה. זאת אומרת, על השנה הראשונה הוא לא משלם שכירות. ועל השנה החדשה הוא בא לשלם לרובה. והוא בא והוא מתנצל. אמר לי, אז רב מורי ברוכל אומר לרובה, היידה לא עמתוי למער הגר ביתה עד עדנה, מה שלא שילמתי את השכירות לשנה הראשונה? נסתם משכנתה שעתה. למדנו למעלה שכשאדם לוקח משכנתה זה מינימום שנה. אז היות ואם הגוי הזה שמשכן לי את הבית, היא באה עם נוכרי לסלקי, היה באה לשלם לי את החוב, לא הווה מצי מסלק לי, הוא לא יכל לא היה להוציא אותי מהבית. אז אם כן, לא שילמתי, אני לא אמור לשלם על זה. אבל על השנה הבאה, שאם הגוי יבוא וישלם לי את החוב, יכול לסלק אותי. אז אני הייתי נשאר פה אם זה היה עדיין של הגוי. אבל היות והגוי מכר את השדה לך, ואתה כבר יהודי, והבית שלך, אסור לי לקחת בדין ישראל, אסור לו לגור בבית הזה, כמו שבסוף הוא יקבל את כל ההלוואה. אשתו לשקול מר, אגר בית, תקח את השכר דירה. ענה לו רובה, אמר לו, יא וידן עדה וממושכן לי למר? אם אני הייתי יודע שהבית הזה ממושכן לך, לא יא וזה בינן אלי, בכלל הייתי קונה את הבית. אשתו, כדיני הם אבדינן לך, אני אעשה לך כמו שהם נוהגים בדיני האקו. כל אימא דלו מסלקי בזוזה, עד שהוא לא יסלק לך את החוב, לא שוקי לגר בית, לא רוצה לקחת ממך שכירות. ככה הם נוהגים. אנו נמי לא שקיל למלוך הגר ביתה, דמסלק נלכו בזוז. עד שאני אדאג שהגוי הזה ישלם לך את כל החוב ויסלק לך, יסלק אותך בזוז. אומר לי רובה מברניש לרבשי. חזימה רבנן דקואח לריבית. בוא תראה את הרבנים שאוכלים ריבית. למה? זה יהב זוזה החמרה בתשרי. הם משלמים כסף על יין בחודש תשרי. חודש תשרי, רק עכשיו גמרו לעשות את היין. הרבה ממנו יכול להחמיץ. ומבחר אלי בטבת. אחר כך בחודש טבת הם הולכים, בוחרים יין טוב, ולוקחים את היין הטוב. לכאורה, בזמן שהם שילמו, עוד לא יצא השאר. אבל כיוון שהם משלמים על יין שנמצא, מותר לשלם על זה. אבל עדיין, למה מספקים להם אחר כך יין? הרי אולי הם שילמו עבור משהו שנהיה חומץ. אלא מה? בגלל שהם הקדימו לשלם למוכר, הוא לקח על עצמו אחריות שאם זה יחמיץ, הוא ייתן להם במקום זה יין. לכאורה זה ריבית. אמר לו רב אשי, אינו הוא נע מהחמרי כו יהוה. מה שהם שילמו בתשרי, הם שילמו על יין. אכל אלוהי כו יהוה. הם לא שילמו על חומץ. הוא אומר, תדע לך, מיקורי
דחמרה, חמרה, דחלה, חלה. כבר מראש בתשרי, היין שאמור להיות יין, הוא עכשיו יין משובח. ומה שאמור להחמיץ, כבר עכשיו גלום בו שהוא יחמיץ. הוא לא נחשב יין, הוא חומץ, רק אנחנו לא יודעים לזהות את זה. אז ממילא כשהם שילמו בתשרי על יין, הם בוודאי לא קנו את החביות שיהיו חומץ. אז פשוט הוא מספק להם את מה שהם קנו, לא בגלל שהמוכר לוקח אחריות לפצות אותם. לכן זה מותר. רבי נאה ויוהיב זוזה לבני אקרי דשינבטה. שינבטה זה שם של איזה נהר, ובני העיר שנמצאת על אותו הנהר, היה מביא להם כסף. ושפחה להתפי קופיתה. הוא היה הולך, משלם להם על הענבים שאצלהם בקרב, שכשיבצרו את הענבים ויעשו יין, הם יספקו לו את היין. לפי איזה מחיר? לפי המחיר שיהיה אז. לא לפי המחיר של עכשיו. לפי המחיר של עכשיו עשו. כיוון שעוד לא יצא השעה. אז הוא היה משלם להם שספקו לו יין בזמנו, לפי הערך של זמן היין, לא לפי הערך של עכשיו. אבל מה הבעיה? אחר כך כשהם היו נותנים לו יין, אז היו מגיעים להבנה שמגיע לו כך וכך יין, נותנים לו, ובסוף מוסיפים לו עוד כלי שלם מלא יין. זה נקרא שפחה להתפי קופיתה. היו שופכים לו עוד כלי כזה שנקרא קופיתה. אז הוא פחד, אולי זה ריבית, בגלל שהוא שילם להם כבר מזמן, אז הם עכשיו מוסיפים לו יין. עתה לקמי דרבשי. אמר לי מישורי, האם מותר לי לקבל את היין הזה? אמר לי, אין, אכול לו דקומחה לגבוך. הם מוכלים לך. זה לא עבור, זה לא נקרא ריבית. אם היית קובע, היית מראש שהם צריכים לתת לך את זה, זה היה נחשב ריבית. אבל היות והם מדעתם נותנים לך את זה, והם לא אומרים לך, זה בגלל המעות, אז מותר. יוצא כאן, שלמרות שאנחנו נלמד במשנה בסוף הפרק, שאדם שמחזיר הלוואה ואומר, בגלל שהמעות שלך היו בטלות אצלי, אני נותן לך מתנה, זה ריבית דרבונו. אם הוא לא אומר את זה, אלא מדעתו הוא מוסיף יותר, זה מותר. טוב, שואל עכשיו רבי נשאלה אחרת. שם היה, היו צריכים לשלם מס על קרקע. מי שאין לו לשלם את המסים היה בורח. ומה עם הקרקע? המלך היה אומר ככה, זה היה התקנה. מי שבא משלם את המסים, יכול להיכנס לקרקע, לגדל אותה כל השנה. ולאכול אחר כך את הפירות. עכשיו, אלה שרבי נקנה מהם את היין, זה לא הייתה קרקע שלהם. הבעלים ברחו, והם שילמו את המסים, לכן הם קיבלו זכות לעבוד בקרקע. אז שאל רבינה, אומר לי, הוער אליו דידוי, זה לא קרקע שלהם. האם צריך לחשוש פה שבעצם, כיוון שקרקע אינה נגזלת ולא מועיל יוש בקרקע, אז היין הזה הוא יין של גזל? אמר לי, אין בעיה, הערה לטסקה משבדה. קרקע משועבדת למס. טסקה זה מס של קרקע. ומלכה אמר, מן דייב טסקה, לא יכול הרע. אז אם כן, הם בעלי הקרקע. אומר לרב פופל הרובד, חזימה, הנה רבונון דייב וזוזי הקרקע דאינשן. ומשבדה בעוטפי, היה תקנה שכל אדם צריך לשלם מס גולגולת. מי שלא משלם, הוא נהיה כמו עבד. אם מישהו יבוא וישלם עליו את המס, אז הוא נהיה עבד שלו. עכשיו, היו כאלה רבנים שהיו משלמים מיסים בעבור אנשים ולוקחים אותם, משתעבדים בהם, ומקבלים עבודה יותר מהמס שהם שילמו. אומר לי אשתו, איכו שכיבנה, אומר רוב, אם הייתי נפטר, לא אמרה לכרוע מילטה, לא הייתי אומר לכם את הדין הזה. אחי אמר רב שישס, מוהרקה יהודהנה, הסמל של העבדות של האנשים האלה שלא משלמים את המס, בתפסד דמלכה מנח. המלך אחרו, כולם עבדים של המלך. ומלכה אמר, מן דלו יויב קרגה, להשתעביד למן דלו יויב קרגה זה מותר. רב סעורם, אחו דרובה אבה, הוא היה אחיו של רובה. תוקיף אינשי דלו מעלו,
התופס אנשים שמתנהגים שלא כהוגן, ומעילו בגוהר כדרובה. רובה, כשהיה נכנס לישיבה, היות והיה צריך לעבור בין האנשים, אי אפשר היה לעשות מעבר. היו מושיבים אותו על כזאת עגלה, ואנשים לוקחים את העגלה הזאת. מי היו הסוחב את הגוהר כזאת? אותם אנשים שמתנהגים שלא כסדר, שלא כהוגן. אז רב סעורם, אחיו של רובה, היה מחייב אותם לעבוד. אמר לרובה שפירקו עבדת, אתה עושה טוב, דתנינה. ראית שלא נוהג כשורה, מניין שאתה רשאי להשתעבד בו? תלמוד לומר. בפסוקים כתוב ככה, יש פה שני פסוקים. לעולם בהם תעבודו. נקודה. ובאחיכם בני ישראל, איש באחיו לא תרדה בו בפרך. אז הוא אומר, הוא כאילו מזיז את הפסיק. הוא אומר, לעולם בהם תעבודו ובאחיכם. לפעמים אתם גם יכולים להבין את האח שלכם. יכול אפילו נוהג כשורה, תלמוד לומר, הוא באחיכם בני ישראל, איש באחיו לא תרדה בו בפרך. אומר רב חמה, היימן דייב זוזה לחברי למזבן לחמרי. הוא נתן כסף לחבר שלו, אומר לו, לך תקנה לי עכשיו יין, עכשיו היין בזול. עוד חודש הוא מתייקר. ופשע ולא זמין לי. ההוא השליח פשע לא הלך לקנות. משלם לי כדי כאוזי לפרוותה דזולשפט. וצריך לספק לו יין בזול כמו שמחו אז בשוק של זולשפט. בשוק או בנמל, בשוק שנמצא על הנמל של המקום שנקרא זולשפט. שם היו מוכרים יין. זאת אומרת שהשליח שלו ביצע את השליחות שלו, יספוג את האחריות, יספוג את הנזק. אומר המאמר, אמרי את זה לשמע, תקמי דרב זווית מנה הדוי. אמר, כי כאמר רב חמי הנימי לי ביין סתם. שהוא שלח אותו לקנות יין, העיקר שיביא יין. אבל אם הוא הדגיש לו, אבל ביין זה, אין עליו אחריות, למה? מי אמר דה מזבנה לי ניאלי? מי אמר שהוא היה מצליח בכלל לקנות את אותו יין? לכן לא ברור שהוא עשה לו את הנזק. רב אשי אמר, אפילו יין סתם נמה לו. מה הייתה אמא? ואפילו אם יבטיח לו מפורש, אם אני לא אקנה לך, אני אחראי. אסמכת היא, ואסמכת לו קניה. מה? אז הוא אמר שאם הוא לא יקנה, הוא יתחייב. הוא חשב שהוא יקנה, בסוף הוא לא קנה. זה לא התחייבות אמיתית. ולרב אשי, שקורא לזה אסמכת, מה ישנה מאוד איתנה? אדם שקיבל שדה מחבר שלו, כדי לעבוד ולהביא לו חצי מהרווחים. בסוף הוא הלך לא עבד, אז הוא מתחייב לו, אם אוביר אני אשאיר אותה בור ולא אעביד אשלם במיטבה, אני אשלם לך ממיטב. למה שמה הוא משלם? למה לא אומרים אסמכת? עונה הגמרא, הטם בידו. הוא יכול ללכת לעבוד ולהוציא רווחים, לא עבד אז הוא אחראי, זה לא נקרא אסמכת. אבל האחה לב בידו, אולי לא ימכרו לו יין. כיוון שאמרנו את היסוד הזה. אומר רובה, אנה ביתלוסה דיהווה זוזה לחד למזבן לאומידי. שלושה אנשים נתנו כסף לאדם אחד ואומרים לו, לך תקנה לנו איזה משהו. וזבן לחד מניו, אנחנו אומרים, זבן לכולו, זה שייך לשלושתם. ולא אמרן, אלא דלא צר וחת עם איניש איניש לחודי. אלא הכסף שלהם מתערבב. אבל צר וחת עם איניש איניש לחודי, אם כל אחד נתן לו צרור של כסף צרור וחתום בנפרד, למאן דזבן זבן, אם הוא קנה בצרור של ראובן, זה קנוי לראובן. ולמאן דלא זבן, לא זבן. אומר רב פופי משמי דרובן, היי סיתומתא, קניה. מה זה סיתומתא? כשהיו באים לקנות חביות של יין, אז הקונה היה בא, הרבה קונים באים מסתכלים. ואז אחד אומר, אני רוצה לקנות. אז הוא היה בא, עושה סימן. עושה סימן על החבית הזאת, סימן על החבית הזאת, סימן. זאת קנויה, זאת קנויה. ברגע שהוא סימן, זה כמו קניין. אומרת הגמרא, למה הלכת? רב חביבי אמר, למקניה ממש, זה קניין גמור. רבונו נאמרי לקיבול עלי משפורה. זה לא קניין גמור, כיוון שלא משך. אבל אם הוא מתחרט, הוא עובר על משפורה. והלכתה לקיבול עלי משפורה. אבל אומרת הגמרא, באטרא דנהיגו למקנה ממש, מקום שנוהגים שזה קניין גמור, כאן הוא.
וזה נקרא סיתומתא. מה שבמדינה נוהגים שזה נקרא קניין, זה קניין גמור. עד כאן, דף ע"ג.